בוקר טוב, היום זה יום מאוד מיוחד, אמא שלי יום הולדת, ורציתי לאחל לך יום הולדת שמח, שאני מאוד מאוד אוהבת אותך, ואני נמצאת במקום שאת כל כך אוהבת להיות, בטבע, ירוק, לעשות ספורט, אז אמא יפה שלי, שיהיה לך יום נפלא. אני אוהבת אותך. הנה פוג'ה גם רוצה להגיד לך מזל טוב. פוג'ה, תגידי מזל טוב. זהו, זה הזמן להגיד לך שאת מיוחדת מאוד, ואני לומדת ממך כל כך הרבה דברים, וכמו לקום בבוקר ולעשות ספורט, וממך אני למדתי כל כך הרבה דברים, כמו להגיד תודה על מה שיש לי, ולחשוב על הדברים שאני רוצה. אפשר לומר שעד הקואוצ'רית שלי מילדות, ובגלל זה אני גם עושה את הדברים האלה. וכבר על הדרך, אז חברים, לקום בבוקר, לעשות ספורט, לעשות דברים בכלל שעושים לכם טוב, להגיד תודה על מה שיש לכם, להסתכל על הטבע, על העצים, על הצמיחה. זה לא קל לקום בבוקר, אני יכולה להגיד את זה שקשה לי, אבל אחרי שעושים את זה, זה פשוט נותן אנרגיה לכל היום. הכל הרבה יותר קל. מי שמכיר אותי מקרוב יודע שקשה לי לקום בבוקר, זה עבודה יומיומית, אבל מי שקל לו הרבה יותר טוב לעשות משהו שעושה טוב על הנשמה. סתם בשכונה, בכיף. אמא שלי, אין כמוך בעולם הזה, פשוט אין כמוך. אני מחכה לך היום במכון שלי לפנק אותך, טיפול פנים, עיסוי עם אבנים חמוד, עם היום מודרך. הכי כיף בעולם, אוהבת אותך. יום נפלא לכולם. פוג'ה, תגידי לה מזל טוב. פוג'ה, קחי את זה, תביא. שיום טוב.